אנחנו נמצאים בלסלחס. לסלחס? זה על גבול אקוודור. אני עדיין בצד של קולומביה. כאן אתם יכולים לראות הרבה תודות. תודות ובקשות מהקדושה. בואו נראה אם אפשר לראות את הקדושה. טוב, יש המון קדושות, אי אפשר. בואו נראה, יש... אמא עם ביתה, שהסיפור הוא... הסיפור הוא שהבת לא ידעה לדבר עד שהיא לא פגשה את הקדושה, והקדושה, אני לא יודע איפה היא. מה שאתם רואים שם זה איזה פסל אחר. כנראה כולם מודים לקדושה על זה שהיא קדושה או משהו. פעם ראשונה שהבת הזאת למשל ראתה את הקדושה, בום, התחיל לדבר, אמא, אמא, איזה יופי. זהו, נחמד פה. אני הולך לברר באמת מה זה בדיוק המקום הזה, אבל הוא יפה. אני בתוך כפרים, הכל נראה ככה, הכל הנוף. הנוף הזה אפילו זה כלום לעומת מה שהיה בדרך לפה. חבל הזמן, ראיתם את המפל אני מניח. יופי, תהנו לכם שם בבית, אני כבר מגיע.